ישראל היקר, אני פונה לכל יהודי ויהודי. הקדוש ברוך הוא רוצה שנפקח את העיניים ונבין מה הוא רוצה. לא ייתכן עם ישראל שאנחנו נתנהג כמו בת יענה אשר תומנת את ראשה באדמה ואומרת לעצמה, עין לא רואה לב לא כהן. אל לנו להיות בת יענה. עם ישראל צריך להתעורר, הרמזים גדולים ביותר. הקדוש ברוך הוא יורד לגנו ולוקט את כל השושנים. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו בשפה ברורה, ולצערנו אנחנו לא מבינים. עולם כמנהגו נוהג, אנשים ממשיכים להתנהג בדיוק כמו שהתנהגו אתמול ושלשום. אנשים לא מבינים את השפה של הקדוש ברוך הוא. קמים בבוקר ועוד יום ועוד יום ועוד יום והכל כרגיל, ולא מבינים שאנחנו נמצאים דקותיים לפני הגאולה, והקדוש ברוך הוא כרגע רק בחסד ורחמים הוא לוקח צדיקים לכפר על הדור. כמה כואב, צדיקי יסוד עולם מתים על קידוש השם וזעקה בשמיים, קומו תתעוררו. הקדוש ברוך הוא לוקח צדיקים כדי לכפר על הדור וכדי להציל אותנו מגזרה יותר קשה. אם היו צריכים לקחת 45 צדיקים באותו מקום, במקום של רבי שמעון בר יוחאי, מקום קדוש, תבינו כמה הגזרה הייתה צריכה להיות קשה, שעליה נדרשו 45 צדיקים אשר לא חטאו. רבי שמעון בר יוחאי אומר, אם יש 45 אנשים שעומדים במקום שלי, אני יכול לבטל גזרה עולמית. איי, מי יודע כמה אלפים, ואני פוחדת להגיד כמה יהודים היו צריכים ללכת בגזרה מאוד קשה, שמידתה מידת האש. רבותיי, אני חייבת להגיד את זה. זה מסר שקיבלתי מצדיק יסוד עולם. כל האסונות קוראים לנו בגלל זמה. זה קורה בגלל פריצות, וזה קורה בגלל ניאוף. הכעס בשמיים גדול מאוד. הקדוש ברוך הוא עם כל מה שאנחנו עוברים, ועם כל מה שקרה במירון, הקדוש ברוך הוא מתנהג בחסד וברחמים גדולים. איך אפשר לעשות ככה לבורא עולם? אני מתחננת ומבקשת, קומו תתעררו ותצילו את עצמכם ותצילו את הנשמה שלכם. הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו, זהו. אבא שבשמיים, תציל אותנו. אבא, תתחשב בנו, אנחנו שבורים. רק בורא עולם, תתחברו אליו. ותבוא הגאולה במהרה בימינו, וירד בית מקדשנו, אמן כן יהי רצון. הומה נפשי, נפשי.